רציתי לשתף אתכם לגבי תהליך בניית מוצר דיגיטלי שעברתי עם יקיר. לפני קצת יותר משנה היה לו רעיון לקחת מוצר קיים שלי, של קורס יוגה, שהוא עבר במספר מחזורים פרונטליים, ולהפוך אותו לדיגיטלי. בהתחלה היו לי הרבה התנגדויות, אבל זה סיפור אחר. לבסוף החלטתי כן ללכת על זה, וראיתי כמה יתרונות יש בלהנגיש את התשוקה שלי ואת האמת שלי ואת מה שאני באמת אוהבת לחלוק ומאמינה בו בצורה שהיא לא מוגבלת, לא בזמן, לא במרחק, לא בכמות ולא בזמן שלי. ובאמת עברנו תהליך מדהים מדהים יחד. הוא היה אחראי על הכל מהצעד הראשון, מהתכנון ועד הביצוע והצילום והעריכה, הפלטפורמה שבה זה היה קיים, צורות שיווקיות למיניהן, ואני ממש אסירה תודה על התהליך הזה שעברנו ביחד. ואני ממש ממליצה לכל אחד שיש לו אולי איזושהי קריאה, או אולי אם יש דווקא מחסום, אז לקחת רגע ולחשוב על זה, אולי כן, זה רעיון טוב בשבילי גם ליצור משהו דיגיטלי. וזהו, בחוויה האישית שלי באמת היום אני ממש רואה המון המון יתרונות, והעולם כבר שם, העולם כאילו די, אנשים רוצים לעשות את הדברים בזמן שלהם ובקצב שלהם ומכל מקום. אז זה שירות שהוא מדהים לתת, וזהו, לחזק אתכם ותלכו על זה.